אז מה קורה חברים? כאן לירם, מה קורה? היום אני השגתי משהו פסיכי פה בשוקי ושוקי, כמו שאפשר לראות. השגתי משהו שמאוד קשה להשיג, עכשיו באמת קשה להשיג, וזה קראנץ' פיסטוק. כאן זה 18 שקל, ממש נוצר. קראנץ' פיסטוק, זה פעם ראשונה שאני תורם את זה בלבשות. גם רואה את זה, לא חוץ מהיוטיוב והטיקטוק, פעם ראשונה. רציני פעם ראשונה. שימו לייק וסאב לפני שאני תורם את זה, אוקיי? בואו נראה איך זה נראה. בואו נראה. מוכנים. 3, 4. אוקיי, מוכנים. לפני שאני תורם, שימו סאב ולייק עכשיו. תודה רבה חברים. 3, 2, 1. וואו, איזה טעים. וואו, איזה טעים. באמת איזה טעים. זה כאילו, תראו. ממש טעים. 10 מתוך 10. 10 מתוך 10, ואני לא משקר לכם. 10 מתוך 10. אז בואו לשוקי ושוקי, תאמרו לו באתם מלירם, והוא ידאג לכם. והנה, אז שימו לייק וסאב, אז יאללה ביי.